שלום כולם, כאן היא הפיילר עם המסר האסטרולוגי השבועי, זאת תחזית מיוחדת לקבוצת לימודי רוחניות. איזו אנרגיה באה אלינו בשבוע וחצי הקרובים, ואיך כדאי לנו להתמודד איתה? אנחנו פה בשביל לדבר על זה, בנות ובני, כל המזלות מושפעים בעצם מהאנרגיה השמימית, מה האתגרים והאפשרויות שניצבים בפנינו. ככה, השביעי עצמו והשמיני ואפילו התשיעי הם, בוא נגיד, התשיעי עד הערב. הם ימים של הקלה, הם ימים של... יכולים להיות סופר יצירתיים, יכולים להיות נעימים ברמה הרומנטית, ברמה של חיבה וחושניות ואוכל ושתייה והנאה משותפת, או פשוט הנאה מזה שאנחנו נמצאות בתוך גוף, שיש לנו את האפשרות לאינטראקציה עם החומרי, ליצירה עם החומרי. אז יש פה גם את האספקט של החושי, של אוכל, שתייה, מגע, ריחות, מראות, וגם את האספקט הקריאטיבי, האמנותי, וכמובן הרוחני. זה לימים שבאמת כדאי לנצל אותם, כדאי לנצל אותם כדי קצת לחדש אנרגיות. התשיעי בערב יכול להיות קצת לא רגוע רגשי. צריך מאוד לשים לב, לא להיות אובססיביים לגבי דברים בערב של התשיעי לחודש. עכשיו, אנחנו נכנסים לתוך מה שאנחנו קוראים באסטרולוגיה T-Square בשמיים, די עוצמתי, שמלווה אותנו לאורך נובמבר, שיכול להשפיע בעצם על יחסי המרות שלנו אל מול דמויות סמכות. עכשיו, אם אנחנו צעירות, אז אנחנו מדברות על המורים שלנו בבית ספר, ואנחנו מדברות על ההורים שלנו, אבל אם אנחנו טיפה יותר מבוגרות מזה, אנחנו מדברים עדיין על ההורים שלנו, אבל גם על בוסים בעבודה. ובכלל, התמודדות עם השיטה, עם החוק, התמודדות עם זה שאנחנו צריכות להתבגר. יש פה איזושהי תחושה של מרדנות מסוימת בקיים, במוגבל, בישן, בלא רלוונטי. העצה שלי בזמן הזה זה שאנחנו מאוד נשים לב אל המילים שלנו, לאינטראקציה שלנו עם אחרים, במיוחד אם הם בכירים או בכירות מאיתנו, ולאיך שאנחנו אומרות דברים. כלומר, התקשורת בינינו, ואנחנו נראה את זה גם במרחב הציבורי, יכולה להפוך להיות קשה וקונפליקטואלית, ובטח אימפולסיבית מדי, או עוצמתית מדי, אם לא נשים לב לדברים האלה. צד שני, זה זמן שיכול להביא לפריצות דרך, זמן שיכול להביא לשינויי מצב שרצינו שכבר התרחשו מזה זמן רב. אנחנו צריכות לעבור את הזמן הזה, או כדאי לנו לעבור את הזמן הזה בצורה שגם אם אנחנו נתאתגר על ידי הסביבה, נוכל להסתכל לאחור ולהגיד, וואלה, זה היה מאתגר, אבל אני כל כך שמחה על איך שבחרת להגיב. אני גאה בך, לעצמנו כמובן. זה הרצון שלי, שאנחנו נצליח לעבור את התקופה הזאת, למרות האתגרים שלה, עם אורך רוח, עם אהבת אדם, עם צניעות ועם שיקול דעת. אז העשירי לחודש הוא היום המדויק של הטיסקור הזה בשמיים, בין מרקורי, כוכב התקשורת שצמוד למאדים, אל המלחמה, האנרגיה הזכרית, ואז יש לנו את המרובה אל שבתאי. מרקורי, כוכב התקשורת ומאדים נמצאים במזל עקרב, שם התקשורת יכולה להפוך להיות באמת אינטנסיבית מדי, שלא לומר עוקצנית או אכזרית, והמרובה הזה לשבתאי בדלי, הוא זה שבא לחולל את השינויים במה שהפך להיות סטגנטיבי, שהפך להיות, שעצר מלכת. כשאנחנו ככה באים אל ה-12 עדיין, יום לא כל כך קל, סליחה, 11, יום לא כל כך קל, ה-12 עצמו כבר מביא אנרגיה אחרת לשמיים. כלומר, השמש נכנסת לסיפור, עושה משולה של נפטון, כוכב האשליה, כוכב הדמיון, כוכב הרוחניות והאמנות. וזה קודם כל נותן איזושהי תחושה שיש אפשרות לברוח. אפשרות לברוח מהמהלך ההקטי של היום-יום. על ידי התחברות לטבע, התחברות לאמנות, התחברות לרוחניות. אפילו על ידי זה שאנחנו הולכים לראות הצגה טובה או סרט טוב. הצורך הזה מוגבר כרגע. זה זמן שהקריאטיביות שוב מוגברת, זה זמן שהחיבור לטבע, לרוחניות, לבריאה שוב מוגבר. באותו יום גם הירח עושה טיפה יותר מאוחר משושה לוונוס, כוכב מערכות היחסים והאהבה, וזה אומר שזה יכול להיות ערב עם המון
רומנטיקה. ה-13 עצמו נראה טוב מבחינה אנרגטית בשמיים, המון אנרגיות לקדם דברים. אולם יש מולות בין כוכב התקשורת מרקורי לבין אורנוס, וזה יוצר אצלנו פתיל קצר בתקשורת, וגם בעצם יוצר שינויים ברעיונות שלנו, במילים שלנו, בתמות שמרכיבות לנו את תמונת המציאות. אנחנו יכולים לחוות מה שנקרא אפיפניז, הערות, כל מיני רעיונות שככה באים לנו מחוץ לקופסה לגמרי ומשנים את איך שאנחנו מתמודדות עם המצב. אורך רוח הרבה, אין שם. עכשיו, ב-15 ונוס, כוכב מערכות היחסים והאהבה, יעשה מרובה לחירון. המרובה הזה לחירון הפצוע המרפא, הוא מה שאנחנו קוראות באסטרולוגיה Double Approaching Square, שזה אומר שזה כמו שתי מכוניות שמתקרבות אחת לשנייה. זה קורה בבת אחת וזה נעלם מהר. ה-15 עצמו הוא יום שאנחנו צריכות מאוד לשים לב במערכות היחסים שלנו עם בני אדם אחרים, עם כסף, וגם עם עצמנו, עם הגוף שלנו, לא להיות פוגעניות, לא כלפי עצמנו, לא כלפי אחרות, ולהבין שיש רגישות בשמיים ביום הזה, שיש ערך לזה שאנחנו נשים שם טיפה יותר חשיבה ושיקול דעת באותו היום, ונתרחק טיפה מהרגש ונסתכל עליו, לא נגיב לדברים. השמש ממשיכה להוסיף אנרגיה לשמיים, להביא פריצות דרך, להביא שינוי מחשבה. ב-15 לחודש היא עושה מרובה ליופיטר, המורה הגדול, וב-16 החודש משושה לפלוטו, הטרנספורמטור, השליט של הקרב. קודם כל, המון אנרגיה, ובאמת הרגשה שאנחנו יכולות, הרגשה של יכולת, הרגשה של רצון להתרחב, הרגשה של עוצמה פנימית שיכולה דווקא להיות מאוד מרעננת בזמן הזה. אני רוצה להגיד עוד כמה דברים לפני שאנחנו מסיימות. קודם כל, לקריאות אפשר לפנות אליי, כל הפרטים בסיום הסרטון, וגם לקורסים חדשים, כמובן ניתן לפנות אליי והפרטים בסוף הסרטון. אני רוצה להזכיר שוונוס נכנסת לנסיגה ב-19 בדצמבר, אבל היא נכנסת אל הצל של הנסיגה, כלומר לאזור הנסיגה, כבר ב-17 בנובמבר, זה ממש עוד מעט. אנחנו נדבר עוד ספציפית על נסיגת וונוס בווידאו הבא, אבל הזמן הזה של נסיגת ונוס הוא תמיד זמן שבו הדברים משתנים ברמה מאוד ארצית, ברמה מאוד חומרית, ברמה האסתטית, ברמה של מערכות יחסים. ואנחנו יכולות כבר קצת להרגיש את ונוס עושה את המהלכים שיביאו לשינויים האלה טיפה יותר מאוחר החודש. אז אני רוצה להודות לכן ולכם שצפיתם, שאתם מגיבים ומגיבות ושאתם משתפים ומשתפות, זה חושף את הסרטונים האלה לעוד אנשים. שנצלח את הזמן הזה עם שגשוג, ושנחיה לאורך זמן, כי אני הפייר, להתראות.